הולך להכין עכשיו מתכון של קנולי, אבל שוב, אני לא הולך לעשות את זה בצורה המסורתית, אלא להכין את זה בצורה אחרת לגמרי, שהופכת את המתכון לממש קל. קנולי זה מתכון מאוד מפורסם, איטלקי, שבו לוקחים בצק דק, מגלגלים אותו סביב איזשהו קונוס ומתגנים אותו. אני הולך להכין את זה עכשיו מבצק של טוויל, שכשהוא יצא לי מהתנור, אני הולך לגלגל אותו סביב מקל של מטטה. בוא נתחיל. בשביל המתכון הזה אני צריך לשים בקערה 100 גרם של חמאה מומסת, 200 גרם של סוכר. חשוב לדייק, אין מה לעשות, זה קונדיטוריה. אבל אני דווקא מוצא את זה שכשמשתמשים במשקל, החיים הרבה יותר קלים, אי אפשר לעשות שום טוב. אני יכול לערבב רק עם כף של זהב, זה נותן תוצאה הרבה יותר טובה. אני מכניס 170 גרם של חלב. עכשיו, אפשר להכניס במתכון הזה כל נוזל שרוצים. אני אישית מעדיף חלב עם 3% שומן. והמרכיב האחרון שייכנס, 150 גרם קמח לבן. אני מערבב טוב טוב את התערובת. אם יש מעט גושים זה לא נורא, אבל אם יש הרבה אז צריך לקחת מטריפה ולטרוף טוב טוב. אפשר כמובן לעשות את זה במיקסר, אבל אין שום סיבה. וזהו, הבלילה מוכנה. היא נראית יחסית נוזלית ואפשר להתחיל לעבוד. אני אדליק את התנור עכשיו, התנור מתחמם נורא נורא מהר. אז גם אם שכחתי לעשות את זה תוך שנייה, הוא מתחמם ואפשר להפות. אני חוזר לקף שלי ואני משתמש במשטח סיליקון בסילפט. נשים פחות או יותר שתי כפות מהבלילה ואני אשטח אותה. אשטח אותה למעין אליפסה ממש לא עבה, יחסית דקה. כן צריך להקפיד על זה שזה לא יעבה, אחרת זה לא טעים. הדבר הזה הולך להיות מגולגל על מקל. אז אני צריך לדמיין שכשאני אגלגל את זה סביב המקל, זה צריך להיות מספיק גדול כדי שזה יוכל להקיף את המקל. אני מכניס את זה לתנור, 150 מעלות, בערך 10 דקות, ואז אפשר לגלגל. מה שצריך עכשיו להכין זה בעצם את המילוי לקנולי. אפשר להכין איזה מילוי שרוצים, אבל אני הכי אוהב להכין קציפת מסקרפונה. זה הדבר הכי טעים שלדעתי קיים, והוא גם נורא נורא קל להכנה, כי בסך הכל מה שצריך לעשות זה להשתמש במרכיבים טובים, להקציף אותם במיקסר טוב, ומקבלים קציפה שהיא מושלמת. בשביל המתכון הזה אני צריך 250 גרם גבינת מסקרפונה, זה בדרך כלל חבילה. 250 גרם של שמנת להקצפה. מיכל, 50 גרם של סוכר, והכי חשוב, וניל. והמתכון הזה מספיק חצי מקל, בשביל להשתמש בו אני חוצה אותו, אני חושף לו את החלק הפנימי, משתמש בחלק האחורי של הסכין, עובר ומוציא את הליבה. עכשיו אני אפנק את עצמי ואני אשים מקל שלם. מה שנשאר לעשות עכשיו זה רק להקציף את הכל ביחד. ההקצפה אבל היא לא יכולה להיות על מהירות גבוהה, בגלל שאחר כך הכל יעוף, כי המסקרפונה צריכה להתרכך. המיקסר הזה מצוין, הוא הוציא לי קציפה נהדרת ואחידה. ריח מדהים של וניל, מלא נקודות של וניל, שזה גם כן דבר נהדר. ואני אעביר את זה עכשיו לתוך שקית זילוף. אני שם צנתר משונן בתוך השקית, אפשר אבל לבחור איזה צנתר שרוצים. ועד שאני הולך להשתמש בזה, אני אכניס את זה בינתיים למקרר, ושזה יחזיק מעמד. עוד דבר שיש לי פה זה בננות. לקחתי בננות שלמות, טבלתי אותן בתוך סוכר, לקחתי ברנר ושרפתי אותן. אפשר גם לעשות את זה בתנור, להדליק אותו על עוצמה גבוהה. ולקרמל את הסוכר. אני אחתוך את הבננות בצורה כזאת שאני אוכל להכניס את הבננות יחד עם הקרם לתוך הקנולי, אז זה צריך להיות חתיכות די קטנות שיצליחו להיכנס. אני מת על הריח הזה של הבננות כשהן מקורמלות, וזה שהן קצת צרופות גם כן מוסיף הרבה טעם. טוב, הבננות מוכנות, אז אפשר להוציא את הקנולי מהתנור. הקנולי התחילו להיות שחומים, ואפשר עכשיו לגלגל אותם. הכי חשוב זה לגלגל אותם כשהם עוד חמים. אם הם מתקררים, מחזירים לתנור לכמה דקות בשביל להחזיר אותם להיות אלסטיים. לוקח גליל, שם סביב המקל, ולוחץ. הלחיצה מאוד חשובה, כי היא מהדקת את שתי הקצוות ביחד, וסוגרת את הצורה. וככה אני מקבל בעצם את הגליל של הקנולי. הגלילים מוכנים, הם התקררו ואני הולך עכשיו למלא אותם בקרם.
אני אשים קצת מהקרם, משני הצדדים, אבל לא עד הסוף. אני אקח מהבננות, אני אכניס את הבפנים. אפשר גם להכניס במרכז, מה שאוהבים. ואני אסיים בעוד קצת קרם. זה ייתן לנו את הביס המושלם. זה נורא טעים. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, בעל סכין לחיתוך קל ומהיר, מתאים לשימוש במיקרוגל. פודי, בית של מתכונים. להכין קינוח אישי, מוס גבינה עם עוגיות קרמל, שזה קינוח שאני מאוד מאוד אוהבת, קינוח ששווה להשמין בשבילו. סתם, לא להשמין, צורפים אחר כך את הכל באימון. באמת אחד הדברים הטעימים, לכל אחד יש את החולשה שלו, זו החולשה שלי. אני מתאמנת בשביל הרגעים המתוקים האלה, שאני חושבת שזה חלק מהחיים והם שווים את זה. טוב, אני לוקחת את עוגיות קרמל, מרסקת אותם. דרך אגב, זה גם חלק מאימון. מפעיל טוב טוב את שרירי הידיים. אני אישית לא אוהבת לגעת בידיים, לא יודעת למה. יש כאלה שכן, אני סתם מפונקת. אבל שברי עוגיות לתוך הכוס. אני חולת עוגיות קרמל. כשאני עושה את הקינוחים האלה בבית, אני מרסקת מלא עוגיות. ובמקום לשים יותר קרם, אני שמה יותר עוגיות. עכשיו, הקרם, שמנת מתוקה, חלב. האמת שבדרך כלל אני מבשלת בריא ואני משתדלת לא לבשל עם כל כך הרבה אחוז שומן, אבל יש דברים שהם חובה. סקווט אחד, שני סקווטים, שלושה סקווטים. שמנת, אני צריכה שני מכלים. בבית אני לא מבשלת הרבה, בטח לא דברים כאלה, כי אם אני עושה את זה, זה נגמר. דרך אגב, בגלל זה אני גם אוהבת שזה כוסות אישיות. כי אז כשהקינוח הוא בכוס אישית, לא יושבים עם כפית ואוכלים את כל העוגה. אבקת סוכר, 3 כפות. אנחנו נעשה קצת קצפת רכה, ואחרי זה נוסיף עוד כמה דברים כדי שיצא לנו באמת הקרם יציב. מתכון פשוט, אני אוהבת דברים פשוטים. נעשה קצת הקצפה. בעידן שבו מיקסר עושה בשבילנו את העבודה, שימו לב, הנה פתרון מושלם. משקולת, תמיד במטבח, לעשות קצת תרגילי ידיים. קיצור, אין תירוצים. רך מספיק. אני מוסיפה קצת חלב, 1/2 כוס, אני רואה פחות או יותר לפי העין. 2 כפות אינסטנט פודינג וניל. האינסטנט מייצב את הקצפת. טוב, ואם היה לנו שמנת עם כל כך הרבה אחוז שומן, אז אני מוסיפה גבינה עם 9% שומן. ואז גם אפשר להגיד שיש לנו. הנה, 9% שומן, אבל זה לא כזה נורא. עוד קצת הקצפה, עכשיו הקצפה מלאה. קלי קלות. אין, אי אפשר. כל הנשנושים הקטנים האלה, דרך אגב, שאנשים באים ואומרים לי, לא ירדתי במשקל, אתה לפי התפריט בדיוק, כל לק פה, זה איזה 15-20 קלוריות. טוב, עכשיו החלק הכיפי. הקרם. קרם דה לה קרם.
כל כוס, קצת קרם, שתי כפות מספיק. מי שרוצה אפשר גם כף אחת, לא צריך שניים. אני, אם אני אוכלת, אני אוכלת. בשביל שיהיה ממש טעים, צריך גם עוד קצת עוגיות קרמל מלמעלה, שלא תגידו לי שזה דל קלוריות. דרך אגב, אפשר לא להיות כמוני כאלה חלפלפים, מה שנקרא. אפשר שקית זילוף ואז אין את כל הקצוות האלה. אז אני פשוט אחר כך מנקה, כדי שזה יהיה יפה. קצת סירופ, קרם קרמל. עוד סקווט ועוד סקווט ועוד סקווט. אנחנו צריכים איזה שבוע אחרי הדבר הזה. עכשיו, שניים, נשים לי במקרר, כי אני בטח לא אוכל את שלושתם. אני שמה ניילון נצמד, לשמור על הטריות. למקרר. שניים למקרר, אחד לפה. יש לכם רעיונות יצירתיים לסידור השולחן? שילחו לנו אותם ואולי תזכו בפרס. מתנת? צלחות זכוכית קלות, דקות ומעוצבות לארוחה מושלמת. קורל מבית קורנינג. אחד המתוקים שאני הכי אוהבת זה עוגיות שוקולד צ'יפס. הבעיה שעד לפני חודש לא מצאתי שום מתכון מספיק טוב, ועד לפני חודש מצאתי מתכון לעוגיות שוקולד צ'יפס הכי טעימות בעולם, אז אני אלמד אתכם איך מכינים אותן. הסוד הגדול מתחיל בהתחלה. אני משתמשת בחמאה מומסת במקום בחמאה קרה, מה שאומר שגם לא צריך להקציף אותה. אז בכלל חסכנו גם כלים וגם זמן, זה הדבר שאני הכי שונאת לעשות כלים. אל החמאה אני מוסיפה כוס סוכר, מה שהסוכר עושה, חוץ מכמובן להמתיק את העוגיות, זה שהוא מייצב אותם אחרי האפייה. הסוכר, אחת התכונות שלו, להתקרמל ואחר כך להתייצב. ורבע כוס של סוכר חום, שהוא מוסיף טעם של קרמל, וגם קצת נותן מרקם צ'וי כזה, שזה מעולה. רבע כוס, אם תוסיפו יותר, לא יקרה שום דבר. את שלושת המרכיבים אני טורפת, הכי פשוט, הכי קל, בקערה אחת. אל התערובת הזאת אני מוסיפה ביצה, היא זאת שקושרת את כל המצרכים ביחד. עדיף כמובן ביצה אורגנית. ועדיף גם בלי קליפות בפנים. טריפה קלה, עד שנוצרת תערובת אחידה. זהו. קמח, סודה לשתייה, שוקולד, וזה הולך לתנור. מה שצריך להתקבל כאן זה בצק די רך וטיפה דביק, זה בסדר, זה מה שיחבר את השוקולד ביחד עם הבצק. אני מוסיפה סודה לשתייה, כשהמטרה של הסודה היא בעצם טיפה לגרום להם להתרומם וליצור את הגבעה היפה הזאת שיש בעוגיות. כפית. ומערבבת. עכשיו החלק הכיפי, שוקולד. כמה שוקולד? כמה שיותר. אני שמה 250 גרם, אתם יכולים לשים גם 200 וגם 300, יצא מעולה בכל מקרה. עדיף מאוד שוקולד צ'יפס כמה שיותר קטנים, כי אנחנו נצטרך טיפה לרדד את הבצק אחר כך, ועדיף שהשוקולד לא יהיה גדול מדי. לא, זה פשוט יפה ברמות אחרות.
אני מכסה את הבצק בנלון נצמד כדי שזה לא יתפוס ריחות במקרר. קדימה למקרר, שלי ממש ממש חזק, אז תוך חצי שעה זה מוכן. אתם יכולים להניח את זה גם ללילה שלם, אין שום בעיה, להפך, ככל שהעוגיות עומדות יותר במקרר, ככה יש להם טעם יותר טעים ויותר קרמלי. זהו, הבצק יצא במקרר, הוא התגבש, הוא נוח לעבודה. לפני שאני מגלגלת את העוגיות, אני מכינה תבנית עם נייר אפייה. על תבנית כזאת אפשר לשים 9 עוגיות, לא יותר, כי הן מתרחבות ותופחות. ואני עוברת לחלק הכי כיף עם המתכון הזה, למלא אותן. אני פשוט מועכת את זה לסוג של פיטה, שמה כמה שיותר שוקולד, אל תתקמצנו גם אם זה בורח החוצה, זה חלק מהכיף, ועוד פיטה קטנה כדי לסגור, וממש מועכת את זה מסביב כדי שהשוקולד לא יחשוב אפילו לברוח לי מכאן, ומגלגלת את זה לכדור, ולתבנית. למי שרוצה את המתכון הזה פר וממש קל להכין אותו פר וכל מה שצריך זה להחליף את החמאה בשמן קוקוס שיש לו בדיוק את אותן תכונות כמו לחמאה, הוא גם מתייצב בקירור. את העוגיות האלה אני מכניסה לתנור ל-10 דקות בדיוק, לא דקה אחת יותר, הן צריכות לצאת קצת רכות באמצע וזה בסדר, השוליים זהובים אבל האמצע עדיין רך, זה מתייצב וחלק מהכיף בעוגיות האלה שהאמצע רך קצת כמו עוגה רכה כיפית והשוליים זהובים ופריחים, גם בזכות הסוכר וגם בזכות הסודה לשתייה. אני מכניסה את העוגיות לתנור, 10 דקות, 180 מעלות, וחכו שהאורחים יפתחו את העוגיות, מה יצא להם מבפנים, הכי הפתעה בתוקה. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. לאפות כמו קונדיטור, עם שוקולד פרימיום של שופרסל. מוט בלנדר בראון, סדרה 9, עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד, בראון. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. הדברים שאני הכי אוהבת בחיים זה קפה. לכן ממש לא מפתיע שאחד הקינוחים שאני הכי אוהבת זה קינוח שנקרא טירמיסו. זה קינוח איטלקי קלאסי שבדרך כלל הוא חלבי. אני מציעה לעומת זאת איזושהי גרסה טבעונית, ולא פחות חשוב מזה גרסת פרווה, שהרבה מאוד אנשים מחפשים, לקינוח הזה. אני מתחילה מתחתית הספוג. אני מכניסה קודם כל 120 גרם קמח. מיד אחרי זה אני מכניסה קורנפלור. גם 120 גרם, אותה כמות כמו הקמח, 100 גרם סוכר, 4 כפיות אבקת אפייה, בעצם כל התכולה של השקית הקטנה הזאת. אני מוסיפה גם גרידה מלימון אחד, קורקום. כשאנחנו מוסיפים את זה לקינוחים, זה ממש ממש מדובר בכמות מזרית שלא משפיעה בשום פנים ואופן על הטעם, אבל היא כן נותנת איזשהו צבע, צהבהב נורא נורא יפה, ואני אוהבת להשתמש בקורקום כתוספת לקינוחים. אני ארבב את התערובת היבשה במהירות נמוכה. אני עוצרת את המיקסר, ואני מוסיפה חלב סויה. זה יכול להיות גם כל חלב צמחי אחר שאתם אוהבים, כולל חלב קוקוס. יש כאן משהו כמו 200 גרם. ואני מערבבת עד שאני מקבלת איזושהי תערובת אחידה וחלקה. אני מרפדת את תבנית האפייה בנייר, אפייה מתקלם. אני אוהבת להשתמש בתבניות עם קפיץ, מה שנקרא. מניחה על זה את החלק העליון וסוגרת. ככה שום דבר לא בורח ואחר כך יהיה לי ממש ממש קל לנתק את העוגה מהנייר. אני מתיזה כמות קטנה ומבוקרת של שמן, גם על הדפנות, ויוצקת את כל הבלילה לתוך התבנית. נכון שהיא נראית נוזלית, אבל זה בדיוק המרקם שאנחנו צריכים. זה לגמרי התייצב בזמן האפייה. התבנית הולכת לתנור.
אז נכון שהכל התחיל מזה שאני נורא נורא אוהבת קפה, אז אנחנו מגיעים לשלב שאני מכינה סירופ קפה לפנים. אז אני מכניסה לקערה שתי כפות קדושות של קפה נמס. אם אתם אוהבים סירופ חזק עם נוכחות חזקה של הקפה, אפשר לשים אפילו קצת יותר. על זה אני יוצקת בערך כוס וחצי של מים רותחים ורבע כוס של ליקר קפה, שמדגיש לנו עוד יותר את הטעם שאני כל כך אוהבת. אני לוקחת מטרפה ומערבבת את הכל לכדי תערובת אחידה. אני רק רוצה לוודא שהכל נמס. הסירופ מוכן, הוא יחכה בצד, ואפשר לעבור לגולת הכותרת של העוגה, לקרם, נקרא לו קרם פטיסייר טבעוני. יש לי סיר, אני מדליקה את הקיריים, חום בינוני. יש לי ליטר של חלב סויה, 200 גרם סוכר, שזה בעצם כוס, 6 כפות קורנפלור, שזה בעצם 60 גרם. מאוד חשוב לעבוד עם קורנפלור כשהנוזל שאנחנו מערבבים את הקורנפלור איתו קר. כלומר, קודם שמים קורנפלור, אחר כך מתחילים לחמם, כי אחרת נוצרים לנו גושים בבלילה. אני מוסיפה שתי כפיות וניל. זה אגב זמן טוב להוסיף טיפה קורקום, רק בשביל הצבע, לא יותר מזה. אני מוסיפה שתי כפות של קרם קוקוס. אני מאוד אוהבת את התוספת הזאת, גם כי אני מתה על הטעם של קוקוס בקינוחים, וגם כי הוא נותן לקינוח כולו איזושהי קטיפתיות נוספת. אתם יכולים לראות בעצם מה המרקם הסופי שאנחנו רצינו לקבל. הקרם הוא מאוד מאוד חלק וסמיך. ועכשיו אני נותנת לו קצת להתקרר, מעבירה אותו לסק זילוף, ואנחנו נרכיב את הקינוח. העוגה שלי התקררה, תראו כמה היא עלתה יפה. אני חותכת אותה לקוביות קטנות, משהו כמו בערך סנטימטר על סנטימטר, זה לא כזה עקרוני, מה שבא לכם. אני פורסת את זה לפסים, ואחר כך את הפסים אני פשוט חותכת לקוביות, קצת כמו סלט. את העוגה אני מרכיבה בכלי הזה, הוא ממש קל ומגניב, כיף להחזיק אותו ביד. זורקת את הקוביות שלי בתחתית, טיפלה. מהדקת ממש בקטנה, ואני יוצקת את סירופ הקפה שלי על תחתית העוגיות. חוזרת לקרם שלי שקיררתי והעברתי לשקית זילוף, ואני ממש מזלפת בצורה הכי חופשית שיש. אני הכי אוהבת לייצר מעין פסים ארוכים כאלה של קרם. אני גם משתמשת, כפי שאתם יכולים לראות, בצנתר משונן. כשיש לנו את החריצים היפים האלה, אתם תראו מה קורה כשאנחנו נגיע לקקאו, כי אין תירמיסו בלי קקאו. אני שמה קצת בנפה ומפזרת יפה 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 על כל פני הקינוח. עכשיו, בשביל שנגזים טיפה, אני לפחות מאוד אוהבת להגזים, יש טפולי קקאו שאני מפזרת. חומר גלם נפלא שמוסיף קרנצ'יות. ואני אוסיף גם קצת שוקולד מריר. אני אוהבת להשתמש בשוקולד מריר חוטי, מעל 70% מוסקי קקאו. אני פשוט שוברת לחתיכה שיהיה לי נוח להחזיק ביד. לוקחת קולפן רגיל ומייצרת מעין שבבים. ואם אני מושכת את זה מספיק, ממש לאורך כל השוקולד, זה גם מסתלסל לי לסלסול שוקולד ממש ממש יפה. וזהו, זה מוכן. יש לנו טירמיסו טבעוני. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, בעל סכין לחיתוך קל ומהיר, מתאים לשימוש במיקרוגל. סמג, מוצרי חשמל יוקרתיים למטבח. סמג, טכנולוגי ויד סטייל. ימאסה, רוטב סויה יפני מסורתי. פודי, בית של מתכונים.